actually הכי הגדול בקטעים הזויים של שפירות שתיקה הזויות שיש לו בין מי שכזה הוא המנהל של הוא היה מנהל של קוויקסילבר גאוני וכל הקרישה ודבר הוא ועוד כמה חבר'ה התארגנו והפריחו גלשנים לתוך תצועת עזה הגולשים של תצועת עזה ועכשיו יוצא עליהם סיירת הפקודרית קיצור, ומי האיש קשר שלהם בתוך הרצועה? מפקד הכוח הימי של החמאס שהוא גולש על קומנדו הימי של החמאס נעלם ומאחירו את הגלשנים זה אח שלי, אח שלי, אח שלי אח שלי, לא קטע ענק תשלח את הפרום הזה, מה זה מגיע? אתם רואים כאילו מישהו עם מדהים של חמאס מלא פלאפלים וזה מתראיין ואומר אם יגיעו גרשנים אנחנו נגיעו